לעבור את פרויקט סחורה הגיע עכשיו, גם הבורד שאני עולה עליה, והאוטובוס גם עולה עליה. וכמה מכוניות אחרי יודעות ממני, מסעיות. עצום חבל על הזמן. מערכת די מיושנת, אבל אתה אין להם מי מיילים. אין, אני יוצא עכשיו. עכשיו נכנסים אנשים שבאים לקוסמון. החבר'ה האלה מבנגלדש, החבר'ה האלה פנטלנדים, ואני התייר היחידי.